תגידי מה עכשיו, כבר לא מבדיל בין מה לצור. אולי אחרי הסוף הזה תהיה פה ההתחלה, מדבר במילים שמועות, ואני חלש בין השמועות. כל כך הרבה שורות, אז מה השאלה? תגידי מה נשאר, לא נשאר, תגידי לי שיעור נשאר. לא תתעך קרוב לפחד אין מקום. תגידי מה עובר עליי, עד מתי הייתי מוותר עליי? אתם חסר! שהלב הזה איתך, הכי קשה לו לעשות. וזאת הכי טיפה שאנחנו אהבים. ונכון שיש גם טעויות, שיהיה מה שצריך להיות. גם בלי המלחמות אנחנו מנצחים. תגיד לי מה נשאר, לא נשאר, תגיד לי שאו נשאר. להיות איתך קרוב לפחד, לפחות. תגיד לי מה עובר. ואת מבקשת שאת לאט ניגשת אליי.